על העיר. שלחתי לכם עכשיו כמה הדמיות של פרויקט הכניסה לעיר, אנחנו נדבר על זה רגע ועד עכשיו תגיש. פרויקט הכניסה לעיר זה פרויקט גרנדיוזי חדש, שנועד לתת מענה בעצם לצורך של ירושלים בהתפתחות עסקית בעיקר, קניונים, מגדלי משרדים, ובעצם גם ליצור מקומות תעסוקה. הפרויקט כאן זה פרויקט בהיקף של 1.4 מיליארד שקל, שמאומן מכספי משרד התחבורה, עיריית ירושלים, המדינה ומשרד הבינוי והשיכון, שהם העמידו כמובן את האשראי לנושא הזה. הבנייה כאן זה בהיקף של... אני עוד רגע אבדל את המספרים, אבל הסדר גודל של 1.6 מיליון מטר מרובע שהולך להיבנות כאן, חלקם שטחים ציבוריים פתוחים. הרעיון זה להוסיף 60 אלף מקומות עבודה, 2,000 חדרי מלון, וסדרי גודל של 750, אני זוכר נכון, אלף מטר מרובע של בנייני משרדים ושל שטחי מסחר. אנחנו מדברים כאן על שטחים עצומים. עכשיו, מבין כל המגרשים שנמצאים כאן, הולכים לעשות ככה, קודם כל השטחים הפתוחים באמצע, הכל הולך לשנות את המראה שלו. חלק הולך להפוך לכמה קומות מתחת לאדמה, וחלק הולך גם להשתנות ולהפוך לבניינים ממש. הולכים להיבנות כאן 15 גורדי שחקים, כשמדבר על גורדי שחקים אני מדבר על לפחות 22 קומות, ועד 30 כרגע באישורים. מתוך ה-15 האלה, 13 נמצאים על קרקעות מדינה, שניים בבעלות פרטית, שהולכים לגזור מזה את התיכון של החיים שלהם, כי זה קרקעות שהם רכשו בעבר הרחוק, ועכשיו כחלק מהפרויקט הם הולכים להרוויח עוד, וסחטן עליהם, הלוואי עליי להיות כמוהם. באמת, כאילו זה אנשים חכמים שידעו להשקיע לפני עשרות שנים, ויודעים מתי לקצוף את הפירות. חכם מאוד. באמת, כל הכבוד, אותו דבר גם משקיעות תאומה. אנשי נדל"ן חכמים. אז... גם נכון. גם נכון. כי לדוגמה, מי שקנה את בתי הרכב של תחנה מרכזית, שנמצאים מעבר לעצים האלה, רואים שהם בניינים ישנים, אז למרגלותיהם כלפינו, איפה שהעצים, הם בניינים להריסה. לעומת זאת, מי שקנה את הבניינים של יעד גשר ומיתרים, השלושה בניינים שם, הם בניינים ישימו והם גם כי הולכים להיות בעוד תועפות, אז באמת זה עניין של מזל, הכל משמיים. נכון. אז זה הולך, אז אף אחד לא יודע איפה אדם שיקנה. כן, אבל למה אנשים שגרים פה מפנים אותם? להיות גם פרויקט דיור של כמה הולכים להיות שמה ל-60,000 אנשים בסדר גודל, משהו כזה, אז אני יכול לדעת אם יבוא לנתונים. אז ומה שאחד הדברים שהם עושים זה מבחינה אסתטית הם רוצים להוריד את התחבורה מתחת לקרקע כחלק מאמצעי רחוב יפו, הרכבת הקלה נמצאת מעל הקרקע, לאחר מכן מתחת לזה קומה של רכבים, של תנועה של אוטובוסים, מכונות משאיות, ולאחר מכן 5 קומות חניון, לעומק של 35 מטר מתחת לאדמה. עד עכשיו העבודות מתבצעות רק במשך שנה וחצי, ושדרות שזר סגורים רק פחות משנה. זה הקטע כאן כאילו מהצומת הזאת ועד צומת ששם, שזה בעצם הפורטל כניסה המרכזי פנימה לתוך האדמה. אז בינתיים הספיקו להיות רק 15 מטרים מתחת לאדמה, ולפי מה שהבנתי מהבוסים פה זה אמור להיות מרשים. אמנם אני מניח שיהיה קשה להרשים אתכם אחרי מה שראינו קודם, אבל עדיין בואו נקרא את הדבר המרשים הזה. בואו ניכנס לי ואז נמשיך לדבר. תגיד, מה שבבנייני האומה מתחת? עכשיו זה מסולק. כן? לרחוב שזר, רחוב שזר הולך להיות מרכז תחבורתי משמעותי מאוד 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 גדול. יש שם גם את התחנה המרכזית ליד, יש את התחנת רכבת שנפתחה שבוע שעבר, מה שסיירתם בה. קו ירוק, קו רכבת קלה, שהולך לעבור בין הרכבת לבין בנייני אומה ולהמשיך דרומה, כן? זה בעצם בין הקמפוסים. בנוסף לרכבת שקיימת? בנוסף לקו האדום שקיים על רחוב יפו, בין התחנה של הרכבת לבין התחנה, אני אלך לשם, בין התחנה המרכזית, רחוב יפו. אתם יכולים לזוז? כל זה לרחוב יפו, המשך הרצוע מגיע עד שער יפו למטה, בסדר, העירייה, שיכר צה"ל ושער יפו, וכאן זה תחנה מרכזית ומערב אליי תל אביב. אז הקו האדום זה הקו שפעיל כבר כמה שנים טובות,
כיום מוריה מעריכה אותו גם צפונה עד נווה יעקב וגם דרומה עד בית חולים עין כרם. והקו הבא, הקו שכבר התחילו עליו עבודות, העבודות הראשונות, מה שמוריה עושה זה כל הפינוי של התשתיות, התוואי, להכין את הכל. אז הקו הזה התחיל כבר עבודות בצפון, ולפה הוא הולך להיכנס במהלך שנה הבאה, ב-2019, בעצם קו על רחוב שזר, שיורד לרומא. אז זה בעצם מרכז תחבורתי מאוד מאוד משמעותי, גם הרכבת אמרנו, הרכבת הכבדה, שני קווי רכבות קלות, הרבה קווי אוטובוסים שהולכים להיות מהמפלס הזה, והתחנה המרכזית. וכל זה הולך להיות קווי קומות של מרכז עסקים, עם מגדלים של 30-40 קומות, תלוי איפה, כל הדברים האלה. וגם מגרש החנייה של עכשיו של בנייני האומה, של עכשיו סגרו? חלקו, כן. מה שעכשיו סגרנו הולך להיות שם לשנות, לצמצם להם את השטח, אבל גם במגרש של בנייני האומה הולכים לקום עוד שני מגדלים ובית מלון, פה בחזית שלו. בנייני האומה תשתנה. אגד נשאר? שלחתי לכם את זה. המבנה הזה הוא יהיה התא הקטן, הכי קטן ב... החניון אגד. לא נוגעים בבנייני האומה? חניון אגד זה... מעיפים אותם מפה, בונים להם במי שמכיר צומת רמת שלמה, רמות. כביש 9. למטה, כביש 4-9 אנחנו קוראים לו, שם את המשולש כזה. שבמשולש והי תנועה בונים שם חניון ומסוף אוטובוסים. זה יהיה מיני תחנה מרכזית לצפון העיר. חניון אוטובוסים יש שם ומסוף. בעצם לא הולכים להיות פה בכלל אוטובוסים. הולך לצמוח, יהיה לו פה עוד מלון, עוד שני מגדלים. אבל הבניין הזה שחנה? הבניין הזה היחיד שישאר פה. ולהפכם אותו סמוזסים. זה נכס שאי אפשר להרחיב את זה? זה הפיצוץ ש... כן? לא כזה, נכון. קראון פלאזה נשאר, לא נוגעים בו. פה יש מבנה של בית ראש הממשלה עתידי, בהמשך. ביטוח לאומי, יש להם תוכניות, כן, לא, לא קשור אלינו, אבל לכל שהם גם ירחיבו. פה הרמנו גשר חדש מעל טדי, מעל בגין, גשר שעובד, וכל הדבר הזה זה התקרה של בגין, עליה גם יקומו קירוי בגין? עוד מגדלים, לקירוי בגין, כן. רגע, שם חופרים עכשיו גם... לא, זה הצד השני של המנהרה, יוצא, המנהרה זה היום אתר התארגנות. עכשיו עוד שנייה ניגע לפרויקט שלנו, אני אומר, רק בגדול שתכירו, כל הרובע הזה הולך להיות רובע העסקים. פה הולך להיות קריית בתי המשפט, זה איפה שאנחנו יושבים עכשיו, השטח התארגנות שלנו. הולכים לקום פה בעתיד, זה לא חלק מהפרויקט שלנו, אבל בעתיד יקום פה בתי משפט. פה זה הקריה המחוזית, גם שטח כבר בבנייה, מעבר לכביש. בונים אותו, יהיה פה עוד משרדי ממשלה. בפינה עם שרי ישראל? איך? בפינה עם שרי ישראל? כן. אין מבנים לשימור? בפינה זה נורדו ו... כן. מבנים לשימור יש פה. מחזית, מי שמכיר אותם, מבנים עתיקים ישנים. מסעדות, איך לא עושים את זה? למה לא עושים מסעדות? זה לא מוכלס. למה לא עושים אותם? לא, גם אלינו לשימור, אלה עושים. גם אתם עושים? או שמעתיקים אותם? עושים, עושים אותם. יש שפצות? חלקם זה נהרס מהזה שלנו, וחלקם זה היזם שקנה אותם. הארכיון נשאר. הוא נשאר ומשודרג. ירחיבו אותו גם, יהיה לו גם בתו עוד מגדל שאני לא יודע מה הולך להיות בו, אבל גם שם הוא טוב. אני אשלח לכם אחר כך את הלינק שמראה בדיוק מה יש בכל זה מביאים. בסדר, אז זה ככה בסקירה כללית מאוד על הפרויקט שלנו. בעצם מה שאנחנו הולכים להיכנס עכשיו, שעיקר הפרויקט שמוריה מבצעת, זה בעצם חניון והפרדה מפלסית מתחת לרחוב שזר. מתחת לרחוב הזה הולך בטווחים שבין 2 מטר ל-6 מטר גובה מפני הכביש. כבר במשך... שנתיים ויותר, נכרות מנהרות, זה בעצם פחות מנהרות, זה מנהרות אבל עם יותר אולמות ואני אראה לכם בפנים, שני מנהרות באורך 270 מטר פחות או יותר, שבעצם יגשרו מתחת לכל הצומת הזאת, יהיה פה מי שבא מתל אביב ייכנס לתוך פורטל וייצא מהצד השני, ייצא פה לכיוון הגריפס השוק או המשך מרכז העיר ואותו דבר הפוך. שמתחת להפרדה המפלסית הזאת יהיה 5 קומות של חניון, שהחניון הזה מיועד בעיקר לרכבת, אבל משתמשים אחרים שיהיו פה, 1,300 מקומות חנייה, 5 מפלסים, שהכניסה אליהם תהיה מההפרדה המפלסית עצמה, יהיה נתיב אחד שהוא ירידה רמפה, ירידה למטה לחניון, ונתיב אחד שעולה,
הצידה. הכניסה והיציאה לכל כיוון משני הצדדים, ושני נתיבים לתנועה, 13 סך הכל בכל... כל החמישה זה 1300 או כל קומה? לא, כל סך הכל זה 1300. זה קצת. זה קצת, אבל זה מה שהשטח מאפשר. אנחנו... אני קצת אסבר לכם את המורכבות של הפרויקט הזה. יש לנו פה 40 מטר, זכות דרך שאפשר לבנות מתחתיה. הדופן של המנהרה פה היא נוגעת, כמעט נוגעת. סביבות של 2 מטר מהתחנת הרכבת עצמה שכבר עובדת ואנשים מוכלסים. הבום הזה ששמעתם עכשיו, תדמיינו מי שעכשיו ברכבת גם מרגיש את הזעזוע הזה, גם להם יש קריסות. שים אצבע רגע לצילום, איך שאנחנו? איפה אנחנו עכשיו פה, במשרד הזה. בסדר? זה הכניסה לפורטל. בעצם מה שעשינו כדי בעצם להמשיך שהשגרה כמה שיותר תהיה השגרה של של כניסה לירושלים מבחינת תנועתית, עשינו את כל הפרויקט הזה במנהרות. היה הכי קל לעשות בעצם לחפור פה גור אחד גדול, לסגור את הכל, לחפור ולבנות מהר ולחסות כמה שיותר מהר, אבל זה לא רלוונטי בכניסה לעיר. עשינו מנהרות גישה, פעם אחת מצד איפה שאנחנו היום, מתחת לכביש, והיא קוראת את כל האולמות, פעם שנייה מהצד הזה, אחרי הארכיון הציוני, עוד מנהרה משני הצדדים. בעצם קוראים את כל האולמות, הממדים שלהם זה 270 מטר אורך, 17 מטר רוחב ו-30 מטר עומק. שעכשיו אנחנו פחות או יותר כמעט בחצי של העומק, את כל האורך סיימנו, זה השלב המאתגר. ואת האזור הזה שאנחנו קוראים לו הפורטל המזרחי, עשינו הסדר שלם לכל התנועה כדי שהיא תעבור בכביש שנכנסתם דרכו, תעשה מעקף כזה לדבר הזה. בעצם האתר הזה, האזור הזה סגור עכשיו, ונכנס פה קבלן לבצע את כל החטא הזאת, את החפירה הפתוחה, שיוכלו להיכנס ולהקצת מפה גם בשלב הראשון הקבלן שיבנה את כל המנהרות והחניון, ובשלב הבא הרכבים נכנסות ביציאות. אז שיש ליד גשר המיתרים. כן. אתה רואה את המערה שמה. כניסה מפה, כן. זה מה שמשתלב עם הפרויקט הזה. כן, כן, זה גם נכנס לפה, זה היום מחובר כבר שנה, פחות או יותר מחובר. משני הצדדים, חלק נכנסים מפה, חלק מפה, אתם תראו את זה בפנים. מה הצפי בשנים? תחילת 23 אמורה להיות מושלמת כל ה... גם החניון וגם הגורדש. לפני הגורדש חכים. גורדש חכים זה... עד לא באפס, כאילו. לא, אני מדבר רק על הפרויקט הזה של החניון וחוד המפלסית. כל נושא הרוב העסקים פה, מי שבעצם בקובע שמעלינו בפרויקט הזה, זה חברת עדן, שהיא... מטעם העירייה ורמי, משווקת את המגרשים האלה ליזמים פרטיים. זה לא המדינה בונה את הכל, אלא משווקת מגרשים. יזמים כמו עזריאלי, כמו כאלה אחרים, יקנו את הקרקע ויקימו כל אחד בקצב שלו, עם כנראה איזשהו מסגרות זמן שמוכתב לכל אחד בשיבר. אבל זה עניין של שנים. המגרש הראשון שמשווק זה הדבר הזה, זה מתחם קייב, סמוך מאוד לרכבת. זה מגרש אחד שאמור להיות משווק ממש בימים הקרובים, והוא הראשון שיבנה. יש עוד מגרש שהוא של יזם פרטי כבר, השטח שלו, ולא משווקים עליו כבר שלו. הוא בתהליכי היתר בנייה כבר. יש קצת ויכוחים עם העירייה הזה, אבל לא נלאה אתכם. הוא בעיקרון, מבחינתו, יכול להיכנס ולהצמיח פה מגדל של 36 קומות. לא, הכל פה... כל הרוב הזה זה רוב העסקים, זה ממסחר, וקצת יש פה מלונאות. ועכשיו, כולם, רק לעסקים. יש עכשיו, עדן מנסה לעשות שינוי לטאבה הקיימת ולאפשר עוד תוספת של קצת דירות, בעיקר סטודנטים, אבל כאילו יחידות קטנות כאלה, כדי להחיות פה גם, שיהיה פה תנועה גם בלילה. למה לא מרחיבים את הכבישים? אתה אומר נתיב אחד זה ייצור פקק ענק, גם ככה היום פקוק, אז עוד יותר יהיה עוד... אז קודם כל, אנחנו כן מרחיבים. אם באתם מתחילת ירושלים, אז תראו שמה שנתיבי ישראל הרחיבו עד מוצא, את כביש מספר 1, אז היום חברת מוריה מרחיבה ועושה מחלף בסחרוב. אתם תראו משני הצדדים, כבר רפודות עפר, גם חציבות וגם מרימים עוד קירות מעבר לוואדי.
ירחיבו את הפרויקט הזה, והוא מגיע עד בעצם לתחנה, כמעט עד לתחנה המרכזית. עושים פה עוד נתיב תחבורה ציבורית על כל רחוב ויצמן ורמיהו עד לכאן. כמובן שברחוב עירוני יש לך מגבלות, אתה לא יכול להרחיב מעבר, אז כל הקונספט של הדבר הזה, אמרנו, זה מרכז תחבורתי. הדבר הזה זה תחבורה ציבורית. אתה לא תלך תביא פה חניונים לכל המגדלים, הרבה קומות שיהיו פה, אין סיכוי, אף אחד לא יצא מפה ולא ייכנס לפה. אלא אתה בונה על זה שיש פה רכבת שכל חצי שעה אמורה להוציא 1,000 נוסעים כל כיוון, אולי אפילו כל רבע שעה, תתפסו אותי על המילה, זה רכבת ישראל מתכננת את זה. יש פה שני רכבות קלות, תחבורה ציבורית מאוד מאוד מסיבית שמאפשרת למי שיעבוד פה, לגור בתל אביב, לעלות על הרכבת בתוך חצי שעה, הוא נמצא פה במשרד שלו, נגישות למשרדי הממשלה השונים, מאוד קרובה, כניסה לירושלים, צריך מכאן להמשיך לירושלים, תחבורה ציבורית מאוד מאוד נוחה. אז התקן חנייה פה לטאבה, לרוב הזה, הוא מאוד מאוד מופחת בהתאם לתחבורה הציבורית שיש פה. מה זה? כן, ישר מחול, נתב"ג, אתה יורד, נוחת, עולה על רכבת, מגיע לפה תוך 20 דקות. שימו לב, איך אנחנו מבצעים את המנהרות האלה? קצת עשיתי סיור של מנהרות. אני באופן אישי גדלתי והתחלתי את תפקידי ברכבת. במנהרות שעשיתם, חברת רולצור, וגם קצת במשרד הביטחון, זה עוד פרויקט שאיפשהו בתת קרקע פה באזור. והמנהרות זה עסק שהוא יחסית, בשנים האחרונות הוא מאוד מאוד נפתח בישראל, אבל עד כמה שנים הוא היה, לא היה בו הרבה פרויקטים. ובעצם השיטה שיש פה, אני אחסוך את השאלות מבפנים כי יהיה יותר רעש ובלגן, אני אנסה לעשות את זה פה כמה שאפשר. בעצם ישר שואלים למה אתם לא קוראים עם TBM, עם המכונות המפלצתיות שיש שראיתם איך שעושים את המנהרות של הרכבת. אז זו מכונה של סדר גודל של 150-200 מטר, שבראש שלה יש בום כזה גדול. מכירים את זה? כן. אתם מכירים, אז מצוין. אז בשתי מילים למה לא עושים את זה? זה מנהרות שמתאימות. ה-TBM מתאימות למנהרות ארוכות במשטחים מאוד ספציפיים של 10 מטר, לא יודע, אולי מפלצות יהיו 15 מטר, אבל חתך עגול שמתקדם במשך, דעתי הכלכליות של זה, זה סדר גודל של 3 קילומטר ומעלה. פה מדובר, כמו שאמרתי, על אולמות, פחות מנהרות אלא יותר אולמות, זה גם גובה של 30 מטר, החתך הוא לא עגול ואחיד, אלא חתכים משתנים עם פתחים, אתם תראו על הפילים של המעליות וכאלה, וזה כולה 270 מטר אורך מאחד לשני. אז השיטה שקוראים את המנהרות, זה שיטה שנקרא NATM, זה השיטה הקונבנציונלית, על ידי או באגרים שדופקים או בעיקר פיצוצים, מה ששמעתם עכשיו, כל יום יש כמה פיצוצים כאלה, שאת החלק העליון של המנהרות, זה החלק המאתגר, הקשה והאיטי של הדבר הזה, איך עושים אותו? בגלל שאנחנו מאוד מאוד סמוכים לכביש, וגם מעלינו אין הרבה כיסוי של סלע מסיבי שאפשר לסמוך עליו, לכן כל המנהרה נחפרה בשיטה של מטריות. זה אומר, כמו שאתם מכירים, כלונסאות, מיקרופייל, שעושים בור ו... יוצקים עמודים כאלה שמדפנים בעצם, ואז אתה יכול לבנות בפנים. אז אותו דבר תדמיינו, רק אופקי. ועלינו יש תקרה כזאת של כלונסאות, צינורות כאלה מבטון עם פלדה, באורך של 12 מטר כל מקטע, 72 אחד ליד השני, על כל הקשת של המנהרה. אתם יכולים לראות אותם פה, נראה לכם את התוכניות. רגע. זה בעצם החתך העליון של המנהרה. אנחנו רואים אותו פה, התחלנו עם צינורות, מטריות כאלה, ואז אני יכול לעבוד כל פעם פסיעה פסיעה תחת לדבר הזה, יוצקים את זה לבטון, ואז אני מתקדם כל פעם מטר מטר. איך מתקדמים? אין לי פה חתך כזה, אבל תדמיינו את הפייס, את הפייס של המנהרה, זה הדבר הזה. תדמיינו את הדבר הזה, מכונה שפודחת עשרות קידוחים,
קוטר של שטרצל או משהו כזה, בעומק מטר, מטר וחצי, מכניסים דינמיט בתוך הקידוחים האלה, מחמם את הכל, מפוצצים, ואז כל הפלח הזה, מטר שלם, יורד, מפנים אותו החוצה, ונכנסים מכונות של התימוך. אז יש מכונת התזה מיוחדת של מנהרות, נראה אותה, שהיא באה, מתיזה על כל ה... על כל ה... קשת. כל הפייס, על כל ה... גם על הפייס קדימה, כדי שלא יהיו פה עלינו רעים, וגם על, ה... על כל מה שהתגלה, שמים רשתות, שמים פרופילים מפלדה, כדי לתמוך את, ה... את הקשת הזאת. תקשיבו, יש קשת כזאת, אני צריך לשים לה מין פרופיל כדי לתמוך אותה, שלא, שלא הכל יקרוס. בסדר? ואז... כל דבר, כל הפעילות הזאת היא במשך יום אחד. כן. אתה חושב? כן. אתה יודע, בינתיים שהם עלו, רק תן להם כמה מילים על הבטיחות. תן להם. זה כבר עם ה... אז אין בעיה. אז כל היום, כל יום זה שגרה כזאת שמתקדמת מטר, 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 מטר. אם יש לנו הפתעות בדרך, ובדברים יש. והכל, יש פה כל מיני חללים, מערות. קלנו בסוג של נטיפים כאלה בדרך, בחללים מאוד מאוד גדולים, 15 מטר עומק, בעשור, למלות את הכל, ולתמוך שלא יהיה... כמה מטרים בממוצע? ביום? הדבר הזה הוא יום יום ביקוש, יום מטר, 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 מטר. מטר ביום? מטר ביום. הדבר הזה בגלל שיש לך מפתח מאוד גדול, 17 מטר. אבל התחילה למחזר את הכרטיס. לא יציב, אתה לא יכול לפתוח... פיצוץ כמו ששמענו עכשיו, כמה פיצוצים כשני היו? זה היה בום אחד או ש... אתה שומע אחד, זה הרבה מעגלים שהם במיקרו שניות, אני לא יודע בדיוק את זה, אבל... עשרות או מאות? עשרות לדעתי. שרשרת פיצוצים. שרשרת פיצוצים שהאוזן שומעת אותה כאחד, אבל היא בפועל, כדי בעצם לבזער את הרעידות שאנחנו עושים, יש כל פיצוץ, יש פה מלא נקודות. אתה בטוח שזה משחזר? הכרטיס יצא? והוא אמר לי, אין, עכשיו הוא מתחיל מאפס. כל פיצוץ מוציא דוח. אחרי שהוא יצא הכרטיס. כמה רעידות, משתקל. אתה רוצה לבדוק? אתה יודע איך? בסדר, שאנחנו מתקדמים אחד-אחד. עכשיו אמרתי את הקמרון, זה החלק האיטי. היום אנחנו התחלנו בעצם בהנמכות. את הבנצ'ינג, את הירידה. זה אני סוגר. פלחים.